שוחרות הטיפוח מבקשות מאיתנו לדעת עוד ועוד על מרכיבים פעילים במוצרי קוסמטיקה. מי אנחנו שנאמר לכן לא? אז כדי לתת לכם את המידע הכי עדכני, אובייקטיבי ומדעי, אנחנו נעזרים שוב בדוקטור רונית סגב, ביולוגית חוקרת אור ומנכ"לית ביופור בפינתה מדעור. ברוכה הבאה. הפעם אנחנו נשאל אותה על החומצה הזלעית, אחד המרכיבים השכיחים והפעילים בעולם הקוסמטיקה, וכדי שנדע קצת יותר לעומק. אז ברוכה הבאה, מה העניינים? מעולה. היי דוקטור, מה שלומך? אהלן. אז בוא נדבר רגע. אז באמת, מה עושה החומצה הזלעית לעור, ואיך היא משפיעה עליו? אוקיי, אז חומצה הזלעית היא אחד החומרים היותר מגוונים בהשפעה שלהם על העור. מגוונים הכוונה שיש להם מגוון גדול של השפעות על העור. למשל, בעור השומני, בעור השמן, היא מקטינה הפרשה של חלב, שזה טוב לכל המתבגרים והצעירים, עם עור שנראה נורא שומני. מצד שני, בעור הבוגר, שגם כך עם הגיל הוא נהיה יותר ויותר יבש, אז בעור יבש בוגר, היא יכולה להגביר את הפרשת החלב באזור ה-U. זה אזור ה-T, זה אזור ה-U, שגם כך נהיה יותר יבש עם השנים, אז אנחנו רוצים את זה. תשאלו איך חומצה הזלעית בכלל יודעת בני כמה אנחנו, אז היא לא יודעת, היא מאזנת, לפעמים איזון זה למעלה ולפעמים למטה, תלוי באיזה מצב היה העור. עוד עושה חומצה הזלעית, היא עוזרת לנו לרפא אקנה, גם כי היא מאזנת חלב, אבל גם כי היא אנטי-חיידקית, ואקנה זה חיידק, היא אנטי-דלקתית ויש שם דלקת, והיא גם עוזרת לאזן את כל תהליך ההבשלה של תאים, מרגע שהם נולדים למטה מטפסים ועוזבים, אז בתהליך הזה באקנה נוצרים מין כיסים בעומק, שחומצה הזלעית עוזרת לצמצם ולמנוע אותם. ועוד דבר שהיא מאזנת זה את פיגמנט המלנין בעור, זה שנותן לנו את הגוון, וגם עושה לנו את הפיגמנטציה, את הכתמים. אז אם לתרגם את זה לרמה המעשית, לאילו מטרות אנחנו משתמשים בה בקרמים? אז ככה, אנחנו משתמשים בה לטיפול באקנה, טיפול בפיגמנטציה, טיפול בסימני הגיל, במראה עור שומני, במיליומים. למי שלא זוכר, מיליומים זה הכדורונים הלבנים האלה, שהם נראים כמו קומדונים לבנים, אבל הבפנים שלהם זה לא שומן. כשלוחצים לא יוצא שומן, זה מין גולגל של קרטין, בדיוק. קוסמטיקאית יודעת ככה להעיף אותם, אבל החומצה הזלעית יודעת לצמצם מראש, היא מלמדת את העור להתנהג, אז היא מצמצמת מראש את הכמות שלהם. ואנחנו משתמשים בה גם לגוון עור אחיד. אתם יודעים, אחד הסממנים של עור צעיר, זה מראה, זה גוון עור אחיד, כאילו הם ערכו מקאפ או עשו פוטושופ. אז כזה היא נותנת לנו. אז זה מזכיר קצת את רטינול בעצם, שדיברנו לפני כמה תוכניות, דיברנו גם על מראה אחיד, על איזון של הפרשות, חלב של חומצה, אז במה היא דומה, מה היא שונה מרטינול בעצם? קודם כל לגמרי, יש הרבה מכנים משותפים, באמת זה מטפל באקנה ובסימני הגיל ובעור שומני ומיליומים, הרבה מה משותף. חומצה הזלעית היא גם נוגדת דלקת ונוגדת חיידקים ומאזנת ייצור מלנין, אבל רטינול הוא יותר חזק בחידוש ובאנטי-אג'ינג. הוא ממצק והוא מחליק והוא מגביר ברק, זה טוב לחידוש, ואם ניקח מוצר שמכיל את שניהם... בדיוק, אפשר לשלב את שניהם? לגמרי, וזה שילוב מאוד מנצח, לכל מיני אספקטים. ואתה יודע, אצל קוסמטיקאיות יש מוצרים שיש בהם הזלעית ורטינול, ועוד מרכיבים של חידוש ושל עברה, כמו ניאצינמיד שדיברנו עליו בתוכניות קודמות, וחומצה סליצילית וויטמינים, אז יש שילובים ממש ממש חזקים. תראה, גם על המדף אפשר למצוא שילוב של הזלעית ורטינול, לא הרבה, ובעיקר בריכוז יותר נמוך, כי הזלעית ורטינול ביחד בריכוז גבוה, זה נורא חזק ופעיל, ועלול בהתחלה להקצץ ולגבות. אבל רגע שאלה, שמשתמשים בחומרים פעילים, כמובן שאנחנו צריכים איזו הדרכה מקצועית, זה לא שאני יכולה ללכת ככה over the counter ולקנות ולשים מה שנראה לי או מה שאני רואה ברשתות שלי. זאת אומרת, את יכולה טכנית, אבל זה לא כדאי לך. זה לא כדאי לך, כי א', אם זה באמת חזק מדי, זה יותר ברשת שאת מוצאת חזק מדי, אז את תעשי לעצמך נזקים. וגם, אפילו אם זה חזק, וקיבלת מאיזה חברה המלצות, את לא תקבלי באמת את התוצאה שאת רוצה. את לא. כי כדי לקבל תוצאה, צריכים התאמה אישית, הנחיות שימוש שהן תואמות לך, לרגישויות, למטרות. אשת מקצוע, קוסמטיקאית, טובה. כמו בכל דבר, כמובן. תחבים ותן לך את המינונים שמתאימה. שתתפור את חליפת הבוטיק שמתאימה בדיוק לי. דוקטור רונית סגב, תודה רבה על עוד פינה מרתקת ועל הסברים מלמדים. ניפגש בפינה הבאה של מדעור. תודה רבה.